שלום חברים, היום נלמד פירוק טרינום בקלות. בדרך כלל לומדים את זה בכיתות ט'. אז פתיח ומתחילים. לפני שנתחיל לפרק טרינום, נלמד את הסדר הנכון לגשת לתרגילים. שימו לב למה שרואים פה. 3x פלוס 2x בריבוע מינוס 5. הנוסחה המסודרת היא ax בריבוע, כלומר האיבר עם ה-x בריבוע הוא הראשון, לאחר מכן האיבר עם ה-x הוא השני, וה-c זה המספר החופשי. בואו נראה לפי התרגיל שיש לנו פה. מי האיבר עם ה-x בריבוע? אז כמובן 2x בריבוע יהיה לנו האיבר הראשון. לאחר מכן, מי האיבר השני? שהוא עם ה-x, 3x. ולכן הוא יהיה האיבר השני, ולבסוף ה-c זה מספר חופשי, זה המינוס 5 במקרה הזה. ולכן הסידור הנכון לתרגיל הוא 2x בריבוע פלוס 3x מינוס 5. לפני שניגש לפירוק לגורמים מסוג טרינום, חייב לבצע את הסדר הזה. דבר נוסף, לפני שנפרק ממש את הטרינום לגורמים, הוא הבנת המקדמים. מעבר לכך שיש חשיבות לסדר של האיבר הראשון שיהיה בריבוע, האיבר השני שיהיה עם x והאיבר השלישי מספר חופשי, עלינו להבין את המקדמים של כל גורם. אז ה-a הוא המקדם תמיד של האיבר עם ה-x בריבוע. אם נסתכל בדוגמה הראשונה, ב-x בריבוע פלוס 2x מינוס 7, מהו המקדם של x בריבוע? אז במקרה הזה זה כמו 1 כפול x בריבוע, ולכן המקדם הוא 1. המקדם של איבר ה-x נקרא אצלנו b. בדוגמה שלנו 2x המקדם הוא 2. ו-c תמיד יהיה האיבר החופשי, כלומר המספר, ולכן פה בדוגמה הזאת ה-c שלנו הוא מינוס 7. בואו נראה אם תדעו לפתור בתרגיל השני את המקדמים. אז בואו נראה אם צדקתם. a הוא המקדם של האיבר של ה-x בריבוע, ולכן אנחנו מדברים על מינוס 4. b הוא המקדם של איבר ה-x, ולכן הוא יהיה מינוס 2, ו-c זה האיבר הנותר, כלומר המספר החופשי, והוא יהיה 10. כעת נשתמש לפירוק הטרינום בשני העקרונות שלמדנו, הסידור והמקדמים. אז מצד ימין רשמתי את הסדר הנכון לפירוק טרינום. בואו נתחיל לפי הסדר הזה ונראה בתרגיל מצד שמאל. התרגיל הוא x בריבוע פלוס 5x פלוס 6. אז דבר ראשון, אנחנו נעשה רישום המקדמים. האיבר x בריבוע, המקדם שלו הוא 1, אז ב-a אנחנו נרשום 1. המקדם של ה-x, שהוא ה-b, יהיה לנו 5, וה-c, שזה האיבר החופשי, יהיה לנו פה 6. אז את רישום המקדמים רשמנו. וכעת, לחלק הכי חשוב בפירוק הטרינום. אני קורא לזה מכפלתם וסכומם. אנחנו צריכים להסתכל על שני דברים. המכפלה של שני איברים צריכה להיות שווה ל-a כפול c. a כפול c במקרה שלנו זה 1 כפול 6, כלומר 6. אנחנו צריכים גם שאותם שני מספרים יהוו את הסכום של b, כלומר במקרה שלנו ה-b הוא 5. אז אלו שני מספרים, המכפלה שלהם יהיו 6 והסכום שלהם יהיה 5. בואו נראה אם אתם יודעים. אז כמובן 3 כפול 2 ייתן לנו 6,
ו3 ועוד 2 ייתן לנו את הסכום שזה 5. זה העיקרון מכפלתם וסכומם. עכשיו, מאחר שמצאנו ש3 ו2 אלו האיברים שאנחנו צריכים להמשך, אנחנו נחליף את איבר ה-b, כלומר את ה5x, ב3 ו2. איך זה יבוצע? בצורה הזאת. x בחזקת 2 פלוס 3x פלוס 2x, שימו לב שזה הסכום של ה5x, פשוט החלפנו את ה-b, וכמובן פלוס 6 שזה המשך התרגיל. וכעת לשלב הרביעי, גורם משותף בקבוצות. למדתם כבר הוצאת גורם משותף, ולמי שלא סגור אפשר לראות את הסרטון שלי בנושא. בואו נבצע אותו פה. אז שמוציאים גורם משותף במקרה הזה בקבוצות, אנחנו נעשה לשניים הראשונים ולשניים האחרונים. בחלק הראשון נוציא את האיבר x ונקבל x פלוס 3, זה מה שנותר. בחלק השני נוציא את הגורם המשותף 2 וישאר לנו, הפלא ופלא, גם x פלוס 3. תמיד אנחנו נקבל את אותם הסוגריים כדי שנוכל להמשיך בתרגיל. וכעת אנחנו שמים לב ש-x פלוס 3 הוא גורם משותף חדש. לכן אני אוציא אותו, את x פלוס 3, ואת המקדמים של שני הסוגריימים, אני ארשום אותם בסוגריים הנוספים. אז לאחר פירוק הטרינום, נקבל x פלוס 3 בסוגריים, כפול x פלוס 2 בסוגריים. אם נפתח את הסוגריים, באמצעות חוק הפילוג, נקבל את התרגיל המקורי, הזה, x בריבוע פלוס 5x פלוס 6. בואו ניישם את אותם עקרונות ואותם שלבים גם בתרגיל נוסף. קודם כל, אנחנו נסדר את התרגיל. במקרה הזה, התרגיל עצמו מסודר, כי האיבר הראשון הוא האיבר בריבוע, האיבר השני הוא האיבר ה-x, והאיבר השלישי הוא המספר החופשי. לכן, נוכל להמשיך בשלבים שראינו מקודם. השלב הראשון, רישום המקדמים כמובן. מי המקדם של x בריבוע? אז כמובן, ה-a הוא 1. מי המקדם של איבר ה-x, שהוא b? אז כמובן שזה 2. ומי המספר החופשי? מינוס 80. וכעת לחלק של החשיבה. אלו שני מספרים ייתנו לנו שמכפלתם תהיה a כפול c, כלומר 1 כפול מינוס 80. אלו שני מספרים ייתנו לנו מינוס 80, בעוד שסכומם, כלומר ה-b, יהיה 2. בואו נראה אם תצליחו לגלות. אז כמובן שהמספרים מינוס 8 ו-10 נותנים לנו את הפתרון. מינוס 8 כפול 10 זה מינוס 80, בעוד שמינוס 8 ועוד 10 נותן לנו 2. כעת, את שני הערכים שמצאתי פה, אחליף איתם את איבר ה-b. כלומר, x בריבוע, מינוס 8x פלוס 10x, שימו לב שאנחנו מוסיפים x לשניהם כדי לקבל את איבר ה-b, כי הסכום שלהם הוא 2x. ונמשיך מינוס 80. כעת נעשה את השלב של הוצאת גורם משותף לקבוצות. קבוצה ראשונה נוציא x, בסוגריים נקבל x מינוס 8, ובקבוצה השנייה אנחנו נוציא 10 כגורם משותף, ובסוגריים יישאר x מינוס 8. כעת הסוגריים נהיו לי גורם משותף משל עצמו, ולכן אני אוציא אותם כגורם משותף, ובסוגריים השניים את המקדמים. כלומר, x פלוס 10. וזהו הפתרון לאחר פירוק הטרינום. אם נפתח את הסוגריים, נוכל לוודא שמקבלים את התרגיל המקורי
x בריבוע פלוס 2x מינוס 80. נעבור לתרגיל נוסף. בואו נתחיל במקדמים. המקדם a של x בריבוע הוא 3. המקדם b של איבר ה-x הוא 8, ו-c שזה המספר החופשי הוא 4. כעת, אלו שני מספרים, מכפלתם שווה ל-a כפול c, כלומר 3 כפול 4, שזה 12, ואותם מספרים אמורים לתת לי את הסכום של b, כלומר 8. אז כמובן שבמקרה הזה אנחנו נקבל 6 כפול 2 זה 12, 6 ועוד 2 זה 8. כעת את שני הערכים אני אחליף אותם במקום איבר ה-b. לכן 3x בריבוע פלוס 6x פלוס 2x, שימו לב שהסכום הזה נותן לי את איבר ה-b פלוס 4. וכעת אפרק על ידי הוצאת גורם משותף לקבוצות. 3x בחלק הראשון, שני האיברים הראשונים, וישאר לי x פלוס 2, והחלק השני פלוס 2, כמובן שיהיה לי את אותם סוגריים, כי זה חלק מהפירוק. כעת הסוגריים נהיו לי מקדם משותף משל עצמו, בעוד שהמקדמים גם הם הופכים לסוגריים בפני עצמם, כלומר 3x פלוס 2. וזהו פירוק הטרינום שיש לנו למעלה. אני ממליץ מאוד בבחנים ובמבחנים לפתוח את התוצאה מחדש ולוודא שקיבלנו את התרגיל המקורי. כך נדע בוודאות שפירקנו כהלכה. אז שימו לב חברים, טרינום לא חייב להיות כל כך מסובך וכל כך מקשה. יש לנו את הסדר הנכון ובהתאם נקבל את התוצאות במהירות. אז הצטרפו אליי לסרטונים נוספים ושיהיה לכם אחלה יום.